מבלי להתכוון, מדינת ישראל עמדה אתמול בפני פרוץ עימות בחזית הצפון. נזק 3 רשאי להפיל את המטרה. בבוקר שאחרי חילופי האש בין המדינות, ישראל, איראן וסוריה, כולם מקיימים הערכת מצב. בישראל דאגו להפיץ היום מסרי הרגעה, מצד אחד פנינו לשלום ולא מעוניינים במלחמה, ומצד שני מדינת ישראל לא תתפשר על הקווים האדומים שלה. מי ומה שיחצה את הגבול בפשט ובדרש יזכה לתגובה הולמת. המסכנים את ביטחון אזרחי ישראל וריבונותה ימצאו מנגד צהל חזק שיקבה מהם מחיר הולם. ראינו זאת אתמול, ואם נאותגר נראה זאת גם בעתיד. בחיל האוויר ממשיכים לתחקר את התקרית. גם כאן לא ניתן לסמן וי ירוק על כל האירועים. מבחינה מבצעית, חיל האוויר התקיף אתמול שורה של מטרות אסטרטגיות בעומק סוריה. קרון התקשורת שהפעיל את המלט האיראני, סוללת SA-5 בעומק דמשק, מערכת הגנת הטילים SA-17, ככל הנראה אותה מערכת שהפילה את מטוס הקרב הישראלי, וסוללת SA-2, מערכת המקם המשוכללת של הסורים. בנוסף לזה, ביצעו טייסי חיל האוויר שורה של תקיפות על מטרות איראניות. גורם בכיר בצהל אומר היום, לא בטוח שהאיראנים הבינו שאנחנו מכירים את התמצאותן של מטרות אלו, מה שבטוח הם יחשבו שנית אם לאתגר אותנו פעם נוספת. היום ברור לכולם מה שידענו מזמן. איראן מבקשת לייצר פיקוד קדמי בשטח סוריה שמטרתו פגיעה בישראל. לא ניתן לזה יד. בסופו של דבר המטרת על שלנו היא גם לדחוק את איראן שלא תעשה מסוריה מוסב חוץ חדש, אבל גם למנוע את שהיא תגיע ליכולת גרעינית. לצד ההצלחה הגדולה בחיל האוויר התחקרו את נסיבות ההתרסקות מטוס הסופה. על פי הערכות חיל האוויר, המטוס התרסק לא מפגיעה ישירה, אלא מפגיעת רסיסים של הטיל שאף לעברו. ובכל זאת, טיל יחסית פרימיטיבי מצליח לעוף באין מפריע לעבר מטוס קרב מתקדם, בלי שאף מערכת הגנה עוצרת אותו, גורם לטייסים לנטוש מטוס קרב שמתרסק מעל שמי הגליל. עליונותו של חיל האוויר היא מוכרת וברורה בשני הצדדים. ישראל מבהירה גם שהיא תגיב על כל ירי שיעשה כנגד מטוסיה ותפגע קשה במי שיורה עליה. החל מהיום המשוואה משתנה מול החזית הצפוני. לצד מסרי ההרגעה, המבחן הבא הוא ביום בו האיראנים והסורים יאתגרו את צהל פעם נוספת, בין אם בשיגור כלי טייס לעבר הצפון ובין אם בניסיון העברת טילים. ישראל תמשיך להכות בחוזקה בניסיונות לשבירת הכללים החדשים, אותה היא מנסה להכתיב. השאלה הגדולה, כמה יאתגרו בצד השני ואיך יגיבו בחיכוך הבא.